אנחנו אומרים עכשיו שלום ולילה טוב לחברת הכנסת דוקטור ענת ברקו, שלום לילה טוב לך. שלום ולילה טוב. חברת ועדת חוץ וביטחון. הסימנים כפי שהם נראים עד עכשיו מעוררים דאגה? מה, יכול להיות גם יום הזעם היהודי, לא רק יום הזעם הפלסטיני, החמאסי הזה. לכל, כשהם אומרים יש מוקאומה, יש מאבק, אז אנחנו נאבקים באלימות שלהם. זה לא דבר שיכול להשתלם להם. בסופו של דבר, התמונות שרואים בעולם הן אותן תמונות של דאש. רעולי פנים שרצים עם סכינים, צורכים. זה נראה אותו דבר, זה מצלם אותו דבר, ומה שקרה לבעיה הפלסטינית, שזה מה שקרה, שאנשים הבינו שזה בא מאותו מקום. והסטארט-אפ היחיד שלהם בחיים זה היה הסטארט-אפ של טרור, שהותק לכל העולם. אנחנו רואים את חטיפת המטוסים, את המחבלים המתאבדים, את הרוצחים, את עורפי הראשים, את צורפי הגופות. זה הם. בא אתמול הנשיא טראמפ ואומר, בוא ננסה משהו חדש שעדיין לא ניסינו בכל התהליך הזה, שנמשך כבר הרבה מאוד שנים בניסיון להביא שלום לאזור. העברת השגרירות לירושלים, זה באמת צעד ראשון שצריך לעשות במסגרת התהליך הזה? קודם כל, זה צעד מדהים במובן הזה שהנשיא טראמפ אמר בכל רם את מה שהיה צריך לאמר מזמן. העניין הפלסטיני הוא עניין כזה שהוא לא רק העניין הלאומי. הם בעצם החליטו שהם לא רוצים מדינה לצידנו, הם רוצים מדינה במקומנו. ולנו אין שום כוונה ללכת לשום מקום, ואין לנו שום כוונה להתאבד, והעם היהודי לא יפקיר את ביטחון ילדיו בידיים של אסמאעיל הנייה או אבו מאזן, או לא משנה מי יבוא אחר כך. ולכן מה שעשה טראמפ הוא בעצם הוריד אותם לקרקע. הדבר הבא שצריך לעשות זה ללכת לאום ולהגיד להם, תשמעו, עכשיו אתם תשנו את ההגדרה של הפליטות הפלסטינית, ואז לא תהיה יותר תביעה או טענת שיבה, כי הם היחידים שהם פליטים עם דם כחול, הפליטות שלהם עוברת בירושה. הם מטופלים על ידי אונרה, שהיא סוכנות נפרדת מ-UNHCR באום. ואז מה, שני המערכים האלה שאנחנו מדברים עליהם, אנחנו מייצבים איזושהי נקודת פתיחה חדשה להתחיל למצוא פתרון לסכסוך? כן, כי המשאבים האמיתיים היום הולכים, אמורים ללכת לפליטים האמיתיים שהעולם, אירופה ומדינות אחרות, אירופה בעיקר, מוצפת בהם. ואם היא רוצה להעביר את המשאבים שלה לאונרה, שממנה יורים טילים מבתי הספר שלה, יש כאן מהלך חובק עולם שעשה ראש הממשלה שלנו. צריך להכיר בגודל הרגע. הרגע הוא מאוד משמעותי. יבואו עוד מדינות בעקבותיה של ארצות הברית. אז לפני שנדבר על עוד מדינות ועל תפקיד אירופה בכל הסיפור הזה, הזכרת קודם את אסמאעיל הנייה. בוא נשמע דברים שהוא אומר היום. איננה נוטלב ונדעו בל ונעמל וסנעמל על אטלאק אינתיפאדה פי וג'ה אל-אחתלאל הסהיוני. لا يوجد اليوم أنصاف حلول ولا يوجد اليوم التحرك في المربعات الضيقة لنطلق العنان لكل أبناء شعبنا الفلسطيني ليعبروا عن الغضب وعن التمسك بحقهم الأزلي في القدس وفي كل فلسطين. טוב, זה לא שחמאס צריך סיבות כדי להביע זעם, גם אם הוא חשי יותר כלפי ישראל. ועכשיו גם 30 שנה לאינטיפאדה הראשונה. אז בכלל יש סיבה לחגיגה. אצל הפלסטינים תאריכי היזכור הפכו להיות קדושים, והם קיבלו מהנשיא טראמפ עוד תאריך יזכור. ירושלים מעולם לא הייתה בירה של אף עם אחר. גם הירדנים כשהם שלטו 19 שנה בירושלים וגם העותמנים לא העבירו את בירתם לירושלים. אז איך אנחנו לא מצליחים להעביר את המסר הזה, חברת הכנסת ברקו, לאירופים למשל, שמגנים את ארצות הברית ואותנו על המהלך הזה? אני אחראית מטעם הכנסת לייצג את הכנסת בארגונים שעוסקים בביטחון מול הפרלמנטרים האירופאים. והם היום מדבקים על דלתנו כדי שנעזור להם להתמודד עם הטרור. הם מנסים להבין, הם לא יודעים שום דבר, אין להם מושג. אז איך זה מתחבר אבל לעניין הגינוי על המהלך הזה? אין להם מושג, אבל אני חושבת שהמזל, ואמר את זה אסיר פלסטיני שהריינתי באחד ממחקריי, המזל של הפלסטינים שהיהודים הם האויב שלהם. כי מי היה יודע מי הפלסטינים בכלל? פשוט, דרך הגורם ההזדהות השלילי, במובן האנטישמי, הבסיסי ביותר, שונאים אותנו, ולכן יש כאן איזושהי דרך לנתב את השנאה הזו.
אבל העניין האירופי ששאלתי, כלומר, כשאנחנו רואים את האירופים מגנים את האמריקאים ואותנו על המהלך הזה, מה זה עושה לתפקיד האירופי? שמענו מה זה עושה לתפקיד האמריקאי בכל מה שקשור למסע ומתן, מה זה עושה לתפקיד האירופי? האירופים אף פעם לא טיווחו באופן הוגן. האירופים, לדעתי, רואים את התמונה בצורה מעוותת. האירופים, בהרבה מאוד מקרים, מאשימים אותנו בכל מיני דברים, ולאט לאט אני רואה איזשהו שינוי שבא כתוצאה מהפיגועים שהם סופגים אצלם, וזו רק ההתחלה. להם מחכה פסטיבל גדול מאוד. אז צריך להגיד, יש כאן מהלך מדהים, צריך לתת את הקרדיט לראש הממשלה, הוא עשה את זה בצורה מצוינת, ואני חושבת שהנה, הגיע הרגע, כן. וגם אם יש כאלה שבולים כאן את הכובע, צריך להגיד, נתניהו הוא מדינאי שהיום נחשב בעולם כמדינאי על אנשים שמגיעים, מנהיגי העולם שמגיעים אלינו, הם באמת עולים לרגל אליו, והוא דרך הקשרים האלה ודרך המנוף, דרך טראמפ, הוא עשה את הדברים שהם פותחים דלת לדברים נוספים. כשיש מציאות וציפיות שהן לא מחוברות למציאות, כן. אי אפשר לעשות שום דבר. ואם היו פליטים בעבר והמספרים שלהם רק הולכים וגדלים, כמו הסיפור הזה של הפליטות הפלסטינית שעוברת בירושה, משהו ייחודי לפלסטינים, אף פעם זה לא ייגמר. אוקיי. אז הוא פשוט מפרק את המוקשים האלה, ולכן המהלך הזה הוא חשוב, ירושלים, בירת העם היהודי לנצח נצחים. חברת הכנסת דוקטור ענת ברקו, תודה רבה לך.